לפני שעה קלה הובא למנוחות רב סמל ראשון שלומי כהן מעפולה שנהרג אמש מירי של חייל לבנוני באזור ראש הנקרה. כהן בן 31 בנופלו נטמן בבית הקברות הצבאי בחיפה. נועה שפיגל פגשה עם את משפחתו. שלום לכם מעפולה, אנחנו נמצאים כעת ליד ביתו של רס"ר שלומי כהן, זיכרונו לברכה, שנהרג אמש מירי של חייל בצבא לבנון. בין 6 ל-10 כדורים נורו אתמול לעבר רכבו של שלומי שנסע לבדו. שלומי היה רס"ר בחיל הים. האירוע הזה מן הסתם לא היה צפוי בשום צורה, והידיעה הזאת שהגיעה לכאן לבית משיקתה את כל משפחתו של שלומי בתדמה. אשתו מעיין וביתו הקטנה שחר, עוד לא בת שנה, וכמו כן הוריו של שלומי שגרים בקריית חיים. מעיין ושלומי עברו לבית הזה ממש לא מזמן, משפחה צעירה, זוג צעיר. ואנחנו נשמע מספר מילים שאמר לנו קרוב משפחתו איציק ביטון. הוא באמת היה איש מיוחד במינו, שקט, אדם שקט, רציני, אדם שלא החצין את עצמו, טיפוס שקשה לחשוב עליו במושגים של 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 זיכרונו לברכה, של במושגים של עבר. כוחות צה"ל השיבו אש אתמול לעבר מקורות הירי, כמו כן מאוחר יותר הם ירו במקלע כבד לעבר דמויות חשודות שנצפו באותו אזור. האירוע הזה מצטרף לשני אירועים בשבועיים האחרונים, אירוע אחד שקרה ביום חמישי האחרון, שם ירי שוב מגזרת גבול לבנון, כנראה ירי של ציידים, ירי טועה, וכמו כן שבוע לפני כן ביום שישי מטען שהונח בגבול סוריה כנגד חיילי צה"ל, מטען שבעצם לא גרם לנזקים בנפש אבל כן גרם לפגיעה ברכב של צה"ל. לא ניתן להסיק מזה כמובן שום דבר על איזושהי התחממות בגזרה, אבל בהחלט רצף אירועים שמגיע אלינו מהגזרה הצפונית. אנחנו כמובן נמשיך לעדכן. עד כאן מעפולה.